חבר'ה, מה נשמע? אתם יודעים, רציתי לספר איזה הברקה כזאת. ראיתם סרט, סדרה Wild West, Wild West World, זאת אומרת, עולם המערב הפרוע עם אנטוני הופקינס? חבל על הזמן, רק עכשיו ראיתי את זה, לפני זמן מה, אבל רק עכשיו נכנס לסימון מה הקשר בין הדברים פה ושם. מה קורה שם בסרט? יש ארגון שהם בנו פארק כזה, אטרקציה כזאת, שבן אדם משלם כסף יכול להיכנס, כמו היה טקסס ראנץ' באילת פעם, רק בגדול, ויש שם צוות, וצוות האלו הם לא בני אדם, הם רובוטים, מתוכנתים. אבל הם, הצוות המתוכנתת הזו, הם חושבים שהם בני אדם, הם לא מבינים. יש להם תודעה כמעט אנושית. וכל פעם הורגים אותם, כי הם קורבנות שם, אנשים. כן, שאלה עוד מי האנשים שם. אז אלו שבאים לשם, הם משלים כסף בשביל להרוג אותם, בשביל לראות בהם, בשביל להנוס, בשביל כל מיני תאוות כאלו, כל מה שאסור לפי החוק בחברה מתורבתת, אז שם זה מותר בתשלום. רק אתה רוצח את האלו שהם לא בדיוק בני אדם. אבל הם נראים כמו בני אדם, והם סובלים כמו בני אדם, והדם נשפך והכל, אבל יש להם גם, כמו סרט עם שוורצנגר, מי ש... הבן שלי כבר לא מכיר את הסרט הזה, טרמינטור. מכירים? יום הדין. אז משהו כזה, חצי בן אדם, חצי רובוט. אבל פה זה משהו אחר, יש פה איזה רמז, והם כל הזמן, אחרי שהרגים אותם, אז לקחים אותם למעבדה ומתקנים להם צ'יפים ותופרים להם את הפצעים ועוד פעם שלחים אותם לאותו מקום, וכל הזמן הם באותו תפקיד. נגיד זונה היא כל הזמן זונה, נגיד הגן פייטר, מה שנקרא, השולף הכי מהיר בעיר, אז הוא כל הזמן רק זה. מישהו שם, נגיד, מלווה דיליג'נסים וכל מיני שומרים ורואים. קיצור, לכל אחד יש תפקיד ובכל אחד אפשר לראות, והם גם יורים, רק שהם לא פגעים בקליינטים, אי אפשר לפגוע בקליינט שם, בן אדם, רק אפשר לרצוח את הזה, אחד מהצה. בקיצור, אני גיליתי שזה רמז שאנחנו גם בעצם, כל אחד נולד עם איזה תכנה, ו... תוכנה לא תמיד טובה, והתפקיד שלנו בחיים זה לפרוץ את התוכנה, כי התוכנה היא מסתירה, יש כמה כנראה רובדים, ויש את התוכנה האמיתית שהיא נסתרת על ידי תוכנות משניות, טוב, זה סיפור קצת מורכב, אם אנחנו נתרגם את זה לכמה כיוונים, אז זה כך הרבה זמן. אבל תכלס, הם התעררו, בסוף הם התעררו בסרט ומרדו בבני אדם והחליטו שהם גם רוצים לחיות חיים אמיתיים. אז אנחנו בעצם בחיים שלנו, אנחנו גם נשלטים על ידי כל מיני מערכת מזלות, למשל. למה כתוב אין מזל לישראל, למשל? כולם מכירים את זה, כן? וכל אחד מפרש את זה קצת אחרת, אבל תכלס, בגלל שזה רק חצי אמת, והאמת שלמה שכתוב אין מזל לישראל, המשך פסוק, כשהם עושים רצונו של בוראיהם, רצון בוראיהם, או רצון אביהם שבשמיים, משהו כזה. בקיצור, יש שליטת מזלות וכוכבים, כן? וברגע שאנחנו מתחברים לייעוד האמיתי, לתוכנה האמיתית הזאת, הפנימית, שרק אם אתה מתחבר לתוכנה הזאת האמיתית, אתה יכול לפרוץ, אתה יכול להתעלות מעל כוכב ומעל המזל. בגלל זה כתוב אין מזל לישראל, אבל חייב לדעת שיש המשך, שכתוב בהמשך שכשהם מתחברים לתוכנה האמיתית הזאת. אז לדעתי, אמנית, כנראה לפי התכנית האלוקית או אלוהית, יש לנו את העולם, הוא מתוכנן ל-6,000 שנה, ככה לפי התורה.
אנחנו עכשיו לקראת סוף העולם בעצם. כן. 5,750 משהו, כן? אז כנראה כמות האנשים שהצליחו לא מספקת את ה... לא מספיקה. לא מספיק אנשים הצליחו להצליח בחיים. כאילו להגיע לאוצר הזה האמיתי שהוא לא כולם הצליחו להתחבר לעצמם, לעצמיות שלהם. ובאמת החיבור הוא המכוון הוא עם בורא עולם. הבורא העולם הוא רוצה שאנחנו נהיה כמוהו, והוא רוצה להתקדם הלאה, הוא רוצה לעשות עוד משהו, אנחנו לא יודעים. אז הוא רוצה שאנחנו ניקח את הפיקוד פה על העולם. אבל רוב האנשים, כן, אנחנו רואים שאנחנו רק מחריבים את העולם ומזיקים פה וזהו. אז כנראה חלק מהעולם באמת הולך ונגמר, הסיפור. וחלק מהעולם ימשיך הלאה בשביל להמשיך לנהל את העולם. בשביל זה צריך לרכוש תכונות מסוימות. שאחד מהם, או שאפילו השורשית הגדולה ביותר, המרכזית, זה אגו. זה לנצח את האגו, שאגו של אגואיסטיות. נרקיסיזם ואגואיסטיות. כאילו, רק לי, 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 ובשבילי, הכל בשבילי. הכל בשבילך, הכל בשבילנו, רק בשביל לתת, לא בשביל לקבל. טוב, יש פה פרופורציה בין לתת ולקבל, גם צריך לדעת לקבל, גם צריך לדעת לתת. אבל רוב העולם הם, תראו, רק למלא את הקרס, כן? ולזהם את הטבע וגם כדור הארץ זה ישות חיה. גם היא סובלת מאיתנו, אנחנו כבר, טוב, נו, לא נרחיב עכשיו. אז בקיצור, סוף העולם, מה הכוונה סוף העולם? שיש איזשהו בירור. וחלק הולכים שמאלה, חלק הולכים ימינה. אז אלו שהקדוש ברוך הוא, שהבורא העולם, הוא רוצה אותנו, רוצה אותם האנשים שהוא מעוניין בהם, אז הוא מלקט אותם. וכנראה הוא ראה פעם, פתח את הספרים, והוא ראה שלא מספיק. הכמות לא מספיקה, כי אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו רב כמותי כזה. אז הוא נתן לנו רשות להשתמש באמניטה, כי אמניטה היא פורצת את התוכנות האלו, את התוכנות שבעצם זה שליטה כוכבים, מזלות וחוקי הטבע. נגיד, בן אדם שנולד במשפחה לא מוצלחת, אז הוא לא יצליח בחיים, ככה נראה לו. אבל זה בסך הכל תוכנה, זה התנהגות נרחשת, זה כל מיני דברים שפשוט נראה לו שהוא כזה. זה כמו, נגיד, לשים נשר, לא יודע, לא יודע, נמר. לשים נמר, נמר קטן, גור, לגדול עם כבשים. אז הוא יחשוב שהוא כבש, הוא יסבול כי הוא נמר. אבל הוא יתנהג כמו כבש, הוא ינסה לאכול, שתדל לאכול כמו כבשים ולהגיד בהה במקום. אז הוא יסבול. אז פשוט צריך, או אריה, כן, יותר מתאים לנו אריה מנמר. אז פשוט צריך להגיד לאריה שהוא אריה. ויש לו כוחות מסוימות, ויש לו תפקיד מסוים כאריה, להיות מלך אריות ולא כבש. והמערכת מסוימת עשה מאיתנו כבשים. ועבדים. והמנית בא להזכיר לנו שאנחנו אריות. כתוב גם, מה זה כתוב? השם שלה זה אמניטה, אמן, איתה תאמין בעצמך, איתה תאמין בעצמך, אמניטה. מזכיר יא, מזכירה יא, מזכירה את האלוהות שבנו, את האריה שבתוך הנשמה שלנו. אתם מבינים? יופי. יאללה, יום טוב.